שנה טובה לכם צופי ערוץ 20, אני רעות אודם ואנחנו כאן בתוכנית התיירות שלנו ועדיין סגר, אז אתם עדיין בבית ואנחנו עדיין משתדלים לעשות תיירות או לפחות להביא לכם כמה שאפשר אליכם הביתה, בטח בימים האלה שכל אחד יושב ומסתכל על הקירות. פתחנו במיוחד בשבילכם את שמורת הטבע של נאות קדומים. אנחנו כאן בתערוכת סוכות קסומה ובעצם מנסים להביא לכם קצת מתחני חג הסוכות, שאתם יודעים, זה חג שלא יושבים בו בבית, זה חג שמטבע הדברים חייבים לצאת בו החוצה, אז אספנו כל מיני אנשים מאוד מיוחדים שיוצאו איתנו היום אל הטבע כדי לדבר על חג הסוכות. וכאן, מתערוכת הסוכות של נאות קדומים, נמצאת איתנו מור, מור סוכניק, מנהלת מחלקת ההדרכה של נאות קדומים. מור, שלום. שלום, שלום, ברוכים הבאים, וכיף שפתחנו בשבילכם את התערוכה הנפלאה הזו. כיף להיות כאן, שמעי, זה... דבר ראשון זה מרחיב את הנפש, רק להגיע ולהסתובב כאן. נכון, נכון, וקשה לנו בסגר, אנחנו מאוד מתגעגעים לקהל שיבוא ויהנה מהשטח העצום הזה, שבאמת נועד לחבר את האנשים שמגיעים אל הטבע, אל המקורות, אל ארץ ישראל, ואנחנו מתגעגעים. מה המהות של נאות קדומים? הרבה אנשים מכירים, אבל מי שככה מזמן כבר לא היה ושכח. אז נאות קדומים בעצם, אנחנו אומרים היום פארק נאות קדומים, אבל פארק זו מילה קצת מבלבלת. נאות קדומים הוקמה בתור שמורת טבע הארץ במקורות ישראל. ומקים נאות קדומים היה נוגה הראובני. נוגה בעצם ביקש להגשים את החלום של ההורים שלו. חנה ואפריים הראובני היו אנשי העלייה השנייה שהגיעו לארץ ישראל, וראו שהדרך הכי טובה להתחבר למקורות זה לצאת החוצה, לראות את מה שראו אבות אבותינו, ככה הם אומרים. אין ברירה, רק ככה כשמרגישים. הווי החיים של אבות אבותינו היה חיים של חקלאים שמכירים את הטבע ומכירים את הצמחים. ומטבע הדברים, עולם הדימויים שלהם היה לקוח מתוך הטבע. ובעצם מה שאמרו חנה ואפריים, בואו נמצא את אותם צמחים שעליהם הם מדברים, נכיר אותם, נבין מה השימושים שלהם, וכך נוכל להבין הרבה יותר טוב את העבר שלנו, את המקורות שלנו. והם חלמו להקים מעין מקום שמאגד בתוכו את כל הצמחים הללו. והצליחו. החלום התגשם על ידי הבן שלהם. הם לא זכו לראות את פארק נאות קדומים, וכמו שאמרתי, נוגה ראובני ב-1964 הצליח להגשים את החלום, להפוך את זה לחזון ממשי, לקבל את השטח. נאות קדומים זה לא שטח פרטי, לקבל את השטח מהמדינה בהסכם חכירה, ובעצם יש מאין להתחיל להביא לפה את הצמחים שמופיעים במקורות, את שבעת המינים וארבעת המינים, ואת האלון והאלה והשקמה והארז, ומתוך זה הצמחים הללו בעצם מספרים לנו את הסיפור של העם הזה שישב כאן בארץ ישראל. אז אם הם מספרים את הסיפור, תגידי, ארבעת המינים גם להם יש סיפור. נכון מאוד, לארבעת המינים, כולנו מכירים את המסורת שבה ארבעת המינים מסמנים את האדם עם תורה ועם מעשים טובים, והטעם וריח ובלי טעם ובלי ריח, ודווקא פה בנאות קדומים, אנחנו אוהבים לתת זווית נוספת שמתחברת לדברי הרמב״ם, שבעצם ארבעת המינים מספרים ממש את הסיפור ההיסטורי של עם ישראל. ארבעת המינים מספרים סיפור היסטורי. סיפור היסטורי, אז הנה, טוב, בואי ננסה לך ביחד, לנו. אז בואו נראה. אז נתחיל עם הלולב, שהלולב הוא בעצם הלב של התמר. נכון. איפה בני ישראל פגשו את הלולב? במדבר. במדבר, יפה מאוד. אז הנה, כל הכבוד ראות. אז הלולב באמת מספר לנו את המסע, את הנדודים במדבר, את האירוע המכונן והמשמעותי כל כך, היציאה ממצרים והליכה במדבר. כשבני ישראל נכנסו לארץ ישראל, הם עשו זו דרך... רגע, לולב, אתרוג, הדס, ערבה, ערבה. יפה, דרך יפה, דרך הירדן. והערבה בעצם מסמלת את החצייה, את המים, את הצורך במים. נכון להגיד ערבי נחל? ערבי נחל, הערבה, כן, הכמיהה שלה למים, אבל היא גם גדלה ליד מים, ולכן היא תסמן את הכניסה לארץ ישראל. כשהם נכנסו לארץ ישראל, הם היו צריכים להתנחל. אבל הפלא ופלא, הארץ לא הייתה ריקה. לא. והעמקים היו תפוסים, והערים היו מיוערים. היה בהם חורש ים תיכוני, אלונים ואלות. נו, זה התלונות של בני אפרים. וגם, נכון, שבט אפרים. שבא ומתלונן וצועקים עליו, ואומרים לו, לך תברא את היער. בדיוק, כי הר יהיה לך, כי יער הוא, וברתו, והנה תוצאותיו. אז איזה מתוך, מה נשאר לנו? נשאר לנו אתרוג והדס, לדעתי זה יהיה הדס. נכון מאוד, אז הדס, צמח של חורש ים תיכוני, מסמל בעצם את הכניסה לארץ ישראל, את הבירו, ואז נשאר האתרוג, פרי עץ הדר,
שהוא בעצם גולת הכותרת. הוא דורש השקיה, הוא גדל בפרדס, פרדס זו מילה בפרסית שהפירוש לא גדל שלה. בר, נכון? הוא לא גדל בר, פרדס זו מילה בפרסית שהפירוש שלה הוא גן מושקה. האתרוג בכלל מגיע מפרס טורונג' ובעצם כך הסיפור הזה מספר את העבודה, את המסע ואת ההשקעה הרבה שבסוף יצאה משתלמת. ממש יצאה משתלמת. נכון, וכאן בנאות דומים אפשר כמובן לראות את כל ארבעת המינים, ואת האתרוג התימני שאפילו זכה באיזה פרס ציי גינס לאתרוג הכי גדול בעולם, מעל 4 קילו הוא שקל. אז בעצם כשאנחנו לוקחים ועוגדים את ארבעת המינים, אנחנו לא צריכים לכוון רק על הלב, אלא גם להסתכל על זה ולראות את הסיפור שלנו מגולם בתוך ארבעת המינים הללו. ממש ממש כך. תשמעי, זה חתיכת דבר, לא הכרתי את זה, וזה כל כך יפה. אז בתקווה שבשנה הבאה כל מי שיגיע לנאות קדומים יוכל לשמוע את הסיפור, לראות את ארבעת המינים ולהרגיש שהוא חלק מהמסע הזה וחלק מההגשמה. אוי, אנחנו ממש ממש נשמח כולנו. מור, תודה רבה לך. אנחנו רק עומדות כאן מאחורי תערוכה שהיא מאוד מאוד מיוחדת. את יכולה להגיד לנו בשתי מילים מה זה בעצם? נכון, אז בערך לפני 20-25 שנה חיפשנו עוד דרך לחבר את החיי היום-יום של האנשים בעבר לימינו. ובעצם בחרנו לקחת את כל מסכת סוכה ולהפוך אותה לתערוכה בניתם חיה. פה מלא סוכות, פתחתם את המסכת. בנינו את כל הסוכות הכשרות, הפסולות, בשביל שכל אחד שבעצם מתעניין במסכת ובכלל מתעניין לדעת מה עשו, יכול לבוא לראות ולהבין למה סוכה מעל 20 המים פחות מתאימה וכן הלאה וכן הלאה, ובעצם הסוכה, התערוכה הזו עומדת פה כל השנה, שלפני חג הסוכות היא קצת מתייפיפת, קצת מתחלפת, מתחדשת. תולים בקישוטים. תולים בקצת קישוטים, קצת מוזיקה, שירים, קהל, בשנה הבאה. בשנה הבאה, ואני רואה שגם הזמנת את זיו שקצת יסביר לי פה על הסוכות. נכון מאוד, אז הזמנתי את זיו, אחד המדריכים הבכירים והנפלאים שלנו, שבדרך כלל בחג הסוכות גם עושה לנו הצגות ודברים נוספים, ועובד, והפעם הוא בא ישר מהבית בשביל לספר את הרציונל שעומד מאחורי בניית סוכה, דווקא בתקופה שכבר צריך להיכנס הביתה. כן. אז מור, תודה רבה לך. אני הולכת לחפש פה את זיו בין הסוכות, תכף נמצא אותו. זיו בראל, מדריך בכיר של נאות קדומים. שלום רות. שלום, איזה כיף לראות אותך כאן. איזה כיף שהזמנתם אותנו, באמת, כמו שמור אמרה. וואי, כולנו עם הנחת רווחה. אני חושבת שהצופים ממש מקנים בנו רק על היציאה הזאת. נכון, נכון, לגמרי. תקשיב, אנחנו פה בין הסוכות. אני הבאתי את הבן שלי שיגיד מה מהסוכות כשרה ולא כשרה. מור אמרה שבניתם את התערוכה באמת כי פתחתם את מסכת סוכה. נכון. אבל היא גם אמרה שזה הזמן שבו כבר נכנסים. נכון. מה הסיפור של זה? אז קודם כל כתוב לנו בספר ויקרא, כף ג' כי יושבתי אתכם בסוכות, את בני ישראל, בהוציא אתכם מארץ מצרים. זאת אומרת, המצווה היא ברורה. המצווה ניתנה כחלק מהמצוות בתהליך ההתבגרות של העם בנדודים במדבר. ובעצם אנחנו מבינים שהם כנראה ישבו שם בסוכות. אז קודם כל, זה לא הפעם הראשונה דרך אגב שמופיע שם סוכות, כי כבר כשיעקב חוזר מחרן ועוצר בשכם, הוא עוצר במקום שנקרא סוכות, והוא בונה שם סוכות אפילו, ולכן קרא את המקום סוכות, זאת אומרת, המילה סוכות כבר מופיעה בתורה לפני. אבל פה אנחנו מבינים שזה חלק מגוון המצוות של החג הזה, כמו ארבעת המינים, והדברים החשובים של החג, וזה חשוב לציין, זה החג. זה החג הכי חשוב, ובעצם החג הכי שצריך לשמוח בו, נכון? זה המצווה. והיית אך שמח, אז איך אפשר לשמוח אם עוברים למבנה כל כך הרעי ועלוב וככה לא בדיוק, זאת אומרת, אז זה כל העניין. מה זאת אומרת? העניין הוא בעצם כחלק מהמצווה הזאת, בעצם שזה היה בעצם מבנה לגמרי יומיומי בתקופה הקדומה, זאת אומרת, אנשים בנו בתים מאבן. זהו, הם גרו בבית, מה זה מבנה יומיומי? אבל באופן עקרוני, כחלק מהחיים שלהם היומיומיים, בן אדם רצה לבנות לעצמו איזושהי סככה לבהמות, איזשהו מחסן לכלים. היוצר, כן? מי שעוסק בכלים מחומר, קרמיקה, בונה המשך למבנה, לסדנה עצמו, המשך להציג את המרכולת שלו ואת הסחורה שלו. אז הוא אומר, אני לא אשקיע עוד פעם באיזה מבנה אבן, אז אני בונה המשך של סוכה. וזה בעצם כזה? אז הוא בונה כזה. אז במקרה, זה לא הסוכה הזאת, זה הסוכה שנמצאת פה מאחור. בוא נראה. נראה אותה, הנה אפשר לראות את הסוכה של היוצר,
זאת אומרת שהיא חלק מהבית. אנחנו רואים מבנה אבן, ששם היוצר עושה את הכלים שלו כל השנה, גם בחורף. אבל הוא רוצה רוב השנה, שבסך הכל אצלנו בארץ רוב השנה שמשי ונעים וחם, אז הוא בונה סוכה שהמבקרים והקונים יבואו ויהיו בצל בזמן שהם בוחרים את המרכולת שלו, שלא ייכנסו לו פנימה לתוך הסדנה, אלא... וגם לא יעמדו בשמש. בדיוק, ולא יעמדו בשמש. למשל, אפילו סוכת שמירה, נקראת שומרה או נותרה, לא יבנו תמיד מאבן, כמו שאנחנו מכירים את השומרות אצלנו, אלא יבנו אותה גם ממבנה אמנם מאוד מוגבה, ושאפשר לעלות עליו והוא בטוח, אבל הוא עשוי מקורות. כזה? אז זה לא זאת, אבל נגיד, אלא נגיד אפילו, אם אנחנו מסתכלים על המבנה הזה, אפשר בהחלט לעמוד למעלה ולצפות. הסוכה הזאת קשרה? או, כמעט הלכו מכות בתקופת חז"ל, האם היא קשרה או לא, ואיזה חלק שלה קשר, ולמה, אבל תכף נתקרב ונדבר. אבל בואו נגיד ככה, אוקיי, הגיע חג סוכות, ולאנשים היו סוכות. היו כבר סוכות. שכבר עומדות. שעומדות, בין אם זה מבנה לשמירה, בין אם זה מחסן, בין אם זה חלק מסדנה, בין אם זה באמת אפילו איזשהו משהו שהילדים בנו לעצמם. כן, ילדים... ששיחקו בחוץ. שיחקו, לא רק אנחנו בונים סוכות על עצים היום, או מבנה על עץ, גם אז כנראה בנו, או אפילו על עגלה, כן? כחלק מעניין של להיות רוכל או סוחר, ואתה נוסע עם עגלה. ואז הוא, רגע, איזה יופי. אז עכשיו אני יושב בסוכה שלי, שבעצם כל השנה פה, ואני אוכל לקיים את השבת. ווואלה, כן, סגרתי פינה. בדיוק. נו. אבל אז באים ואומרים, רגע, רגע, חבר'ה, שלא יהיה פה יותר מדי בלגן. זה לא כזה פשוט כמו שאתם חושבים. בדיוק, כי אי אפשר שכל סוכה תהיה סוכה מוכשרת, ובכל זאת זה חלק מהעניינים שחז"ל לאורך השנים שלהם סידרו את כל ההלכות והחוקים והמצוות שכתובות בתורה בעצם. אמרו, חבר'ה, אנחנו לא נוכל להכשיר כל סוכה, כי יש סוכות שהן לא ראויות לשבת בהן. אבל הם השתדלו לבוא לקראת? כן. ולמרות ששוב, זה נורא תלוי בסוג הרב, כי יש תמיד רבנים בתקופת חז"ל שהקלו, ויש רבנים שהחמירו, אנחנו יודעים את זה. תכף אנחנו נשמע על מחלוקת רצינית. אז בדיוק, נשמע את זה. אני רק רוצה לומר שזה נורא יפה לראות שזה צמח מהיום יום. זאת אומרת, זה צמח מתוך החיים שלהם. בכל מקרה, סוכה כזאת, למשל, היא סוכה שנגיד בנו אותה כמבנה ארעי בקיץ. אולי באמת כשומרה או משהו. או כשומרה, היא אומנם קצת נמוכה לשומרה, אבל היא יכולה להיות כמגורים לקיץ במקום מסוים, באיזשהו שטח מסוים, ליד היישוב. כי בסך הכל רוב הזמן הם היו בשדה. זה בכלל לא תורכו לחזור הביתה. מתקופת הקציר הם היו, אז אמרו, אנחנו נגור במבנה כזה יותר נעים בו. הוא יותר קרוב לשדה, עשו לו קומה שנייה, ואז התחילו להגיד, רגע, אז הקומה השנייה נגיד היא בסדר. אבל הקומה התחתונה... הקומה התחתונה כבר אי אפשר להשתמש בה, אם אתה תרד למטה... הלכה למעשה. אז זהו, אז באמת, הכשירו את הקומה העליונה, הקומה התחתונה כבר לא יכולה להיות פסולה, כי גרים מעליה, ואז התחילו להגיד, רגע, ואם לא גרים למעלה, עדיין היא פסולה, כי בכל זאת זה חוצה. יש איזה משהו של... תראה לי את הסוכה הזאת. כמו שאתה רוצה, שנלך לראות עוד אחת? יאללה, חייבים. תקשיב, נראה לי הצופים שלנו היו מתים שנעשה פה סיבוב של איזה שעתיים, אני אומרת לך. אז הנה, פה זה אפילו כתוב לנו, נקרא את זה ממש, הוא כתוב בסדר. העושה סוכתו כמין צריף. העושה סוכתו כמין צריף. רבי אליעזר פוסל מפני שאין לה גג. וחכמים מכשירים. אופה, הנה, אז אנחנו הם באו לקראת. ומי זה אליעזר? אז האם אליעזר באמת, אליעזר בן הורקין, שהיה באמת קפדן. רבי אליעזר רבי בן אליעזר הורקין. בן הורקין, שהיה באמת קפדן, אומר, חבר'ה, זה לא רציני לעשות מזה סוכה. גם אין לה שלוש פאות, גם אין באמת גג, כי בעצם אנחנו רואים פה מין... שפיץ כזה, בוא, זה לא מסיירים. בוא נגיד, מבנה של אוהל רק בסוכה. נכון. אז זה באמת נחמד, כי זה שימש להמון דברים יכולים בעולם הקדום. כמחסן, כמקום לבהמות, לחיות, אם סוגרים את זה עם איזשהו, איזשהו סוג של רשת, אפילו צמחית. וחכמים באים לקראת ואומרים, יאללה, בואו, כן, תנו כן, להם. כן, בואו נקל, כי לא כל אחד יכול ויש לו את הזמן, בתקופה הכי עמוסה, שזה חג האסיף. שבעצם סוגרים. את... אנחנו היינו עם של חקלאים, אנחנו בשדה, יש לנו דברים לעשות. מתחילה עונת המסיק לפעמים כבר בחלק מהמקומות. יש עוד מקומות שעושים בהם את הגדיד, את כתיף הרימונים, ולכן אין לנו זמן. אנחנו רוצים בכל זאת לשבת. אז תאפשר. ולכן הלכו לקראתם ואמרו להם, את רוב הסוכות אנחנו משאירים, מה שלא יאה ובאמת לא מכובד, סוכה מאוד קטנה, סוכה שהיא סגורה, שאין לה, לא רואים את חלק מהשמיים, אז כמובן כבר פסלו אותם, אבל בוא נגיד, פה אפשר בהחלט להקל. זיו,
דבר ראשון, המסקנה היא, תשקיעו בסוכות, נכון? זה בלי קשר. זה חכמים פונים ללב שלכם ואומרים, חבר'ה, תשקיעו. זיו, תודה רבה, זה פשוט מדהים לראות את זה. תודה רבה. אני מקווה שלקראת פסח כבר תחזור לעבודה רצינית, נכון? כולי תקווה לחנוכה, יאללה, חנוכה, אינשאללה. אני ראיתי פה את הסוכה הכי גבוהה שיש, אני הולכת לשם, הרבנית מיכל טיקוצ'ינסקי מחכה לי. ראיתם איזה גובה? אין דברים כאלה, בטח אין לכם כזאת בבית. הרבנית דוקטור מיכל טיקוצ'ינסקי. שלום, חג שמח. כיף להיות פה. וואי, ממש כיף שבאת. ובחרת את הסוכה הכי גבוהה. נכון. נכון, עברתי איתם. למה. זהו, אז תספרי לנו למה, מה זה? נכון, זיו הלך, אז אין מי שיסביר, אבל זאת סוכה שהיא גבוהה למעלה מ-20 אמה, נכון? לפחות נחזית להיות כזו. כן. אז באמת, אני חושבת, אולי אני אתחיל מהימים האלה, שהם באמת אנחנו סביב הקורונה, אנחנו כל הזמן במתח הזה שבין קביעות לארעיות. אנחנו נורא רוצים את השגרה ולחזור אליה. הקורונה הביאה לנו את חג סוכות לוורידים. עוד לפני סוכות, בטרם זמנו. ומצד שני יש גם בתוך הערעור הזה והטלטלה הזאת, יש גם איזה ניסיון לראות את הצד החיובי בארעיות, אולי זה יביא איתו פירות חדשים. כן, נו, נו, תני לי קצת חיוביות. אז אנחנו נדבר על זה קצת. ובאמת המתח הזה שבין קבע לארעי, הוא נמצא ממש בפתח מסכת סוכה, כי הוא מייצג משהו בתוך חג הסוכות, היציאה הזאת מהבית, החוצה. וכמו שזיו ומור אמרו מקודם, דווקא בתקופה שבה לכאורה אנחנו כבר סיימנו את העבודה בחוץ, ואנחנו צריכים להיכנס. נכון. נו. אז קודם כל, המשנה הראשונה היא משנה שנשמעת טכנית. היא אומרת, סוכה שהיא גבוהה למעלה מ-20 אמה, פסולה, זאת דעת חכמים. ככה מתחילים. ככה מתחילים. עכשיו, זה נשמע איזה פרט טכני, איך אתה בונה את הקונסטרוקציה של הסוכה, האם היא יכולה להיות מאוד מאוד גבוהה, משהו כמו 3 קומות ומעלה, או שזאת סוכה פסולה. הגמרא מנסה לבאר מה הסיפור, זאת אומרת, מה אכפת לי מה הגובה של הסוכה, ויש 3 דעות של המוראים שמסבירות למה סוכה שהיא כל כך גבוהה היא פסולה. אז יש 2 דעות שאני לא אתייחס אליהן, אחת שאומרת שבעצם כשאנחנו נכנסים לסוכה כזאת, אנחנו יושבים בצל של הדפנות ולא בצל של הסכך. ולפי ההלכה אנחנו צריכים את הסכך. נכון. הסיבה השנייה היא שאנחנו לא מרגישים שאנחנו יושבים בסוכה, כי הסכך כל כך רחוק, שאנחנו לא מודעים בעצם לחוויה הזאת של ישיבה בסוכה. זה לא תוחם אותנו. נכון. ההסבר או הנימוק השלישי הוא שאנחנו צריכים לצאת מדירת קבע ולגור בדירת הרי, שזה ההסבר לדעת חכמים. אוקיי. אז מה זה הרי? אבל זה הרי, לא? לא היית גרה בזה, אה? לא. אני מנחשת שלא, אולי לא פה, אבל גם פה יש מקום לברר. אני מניחה שכדי לבנות את הדבר המורכב הזה, הם היו צריכים לחזק אותו הרבה יותר מאשר כל הסוכות האחרות שהן בגובה סביר. זאת אומרת, מבחינת התמיכות ומבחינה הנדסית, זה מצריך הרבה יותר השקעה, וזה כן הופך את זה למשהו קבוע, אתה גם לא מפרק את זה כעבור שבוע. זאת אומרת, זה משהו שאתה משקיע בו. אז מה הנקודה של הארעיות הזאת? אני חושבת שאפשר, אולי כדאי, לחבר את זה לעמדה הנפשית שאנחנו נמצאים בה כבר... חצי שנה. אנחנו חצי שנה, ובדרך כלל זה התקופה הזאת של הימים הנוראים, של ההכנות לראש השנה, ראש השנה, סרט ימי תשובה, יום כיפור, שהם ימים של חשבון נפש. ובימים של חשבון נפש בדרך כלל אנחנו מרגישים או זה צף מול העיניים שלנו, החוויה הזאת שהיו לנו המון המון משימות ויעדים שהצבנו לעצמנו, והנה פתאום בולטים כל החסרונות והכישלונות, ואנחנו נמצאים באיזה עמדה כזאת קצת שפופה. ומרגישים קצת את חוסר האונים, ובמיוחד השנה אנחנו מרגישים את הדלות שלנו. ובתפילות ככה של הסליחות, ובראש השנה אנחנו אומרים, דלים וראשים דפקנו לפניך. דפקנו דלתיך רחום וחנון, ואנחנו אומרים, ראה עמידתנו דלים וריקים, והעמדה הזאת של הדלות היא משהו שהולך איתנו עד סוכות, ושם אנחנו מפגינים באיזשהו אופן, גם בביטוי חיצוני, את הפשטות, את הכלום, אין לנו מה להציע, ואנחנו אוספים ענפים, ואוספים קרשים, ובונים איזה משהו כזה, איזה בית נורא
פרוביזורי כזה. זאת אומרת, אומרים לריבונו של עולם, תראה, באמת אין לנו כלום. אין לנו כלום. אבל זה לא קצת פייק. אז אני חושבת שיש משהו שהוא מקדם אותנו בתהליך הזה. זאת אומרת, אנחנו לא באמת נשארים בתוך ראש השנה ביום כיפור, במקום של חוסר עונים, אלא אנחנו מבינים שבאמת יש משהו בזמין ובפשוט שאפשר להתבונן בו ולשמוח בו. שיתבונן במה שיש עכשיו. גם קהלת אומר את זה, נכון? ראי חיים עם אישה אשר אהבת, אשמח בחור בילדותך. זאת אומרת, תתמקד במה שיש. והשמחה הזאת, אם להמשיל, אם אני איזה משל, אני חושבת שבראש השנה אנחנו עומדים מול הקדוש ברוך הוא עם כבנים, עם כעבדים, ואנחנו יודעים שבנים מול ההורים שלהם, יש שם איזה מתח. יש ציפיות, יש אכזבות. בסוכות אנחנו כמו נכדים. שזה עמדה הרבה יותר טובה להיות בה. היום אני במעמד של סבתא, אז אני יודעת מה זה אומר. נכדים, אתה מקבל אותם עם כל מה שהם מביאים, ועם כל הגרוטאות שהם מביאים, זה הדבר הכי מדהים. ואנחנו כאילו בונים את הגרוטאה הזאת, והקדוש ברוך הוא שמח איתנו בתוך המקום הזה, ובחסידות אומרים שהסוכה היא כמו חיבוק. הדפנות של הסוכה, הם יוצרות את החיבוק הזה שהקדוש ברוך הוא בעצם אוסף אותנו אל תוכו ועוטף אותנו. ואנחנו יכולים לשמוח בפשטות הזאת, וגם בתוך חוסר העונים שלנו. רק צריך לשנות פוקוס, לשנות אולי קצת ציפיות, ופחות לדבר על עושר, לדבר על שמחה. כן, או פחות לדבר על יציאה לאנשהו, ופשוט ליהנות ממה שיש כאן ועכשיו, ולשמוח בזה. ולצאת אל הטבע כי אין ברירה, או לפחות אל ה-200 מטר שמותר, וליהנות מהכאן והעכשיו. אני חושבת שזה לימוד מאוד משמעותי. תודה. תודה רבה, רבני דוקטור מיכל טיקוצ'ינסקי, שהייתי איתנו, ומתוך הסוכה שהיא למעלה מ-20 ימים, מתערוכת הסוכות המופלאה הזאת של נאות קדומים, אנחנו ממשיכים, אנחנו נשארים בטבע, לא הולכים לשום מקום, אבל כבר בדרכנו אל התחנה הבאה שלנו בעיר מודיעין. בינתיים, אתם יוצאים לפרסומות. חזרתם אלינו, ובזמן שהיה לנו בפרסומות רצנו מנאות קדומים והגענו לכאן לגבעת תיתורה שבמודיעין. נמצא איתנו ערן תירוש, מורה דרך, איש ידיעת הארץ, שחקר את הגבעה לפני ולפנים וגם גר פה במודיעין. ערן. כן, שלום לכולם וברוכים הבאים למודיעין. מה זה גבעת התיתורה? האמת היא שאני היום הולך בדקות הספורות האלה להחליף מספר כובעים. וזו גם הסיבה שלבשתי את הכובע הזה. זו התיתורה. התיתורה היא החלק הרחב של שולי המקבט, הכובע. או שולי הכובע. ואנחנו משתמשים בזה קצת במשניות, בתיאור של בית התפילין, כתיתורה, שם זה באלף, פה זה בהי, ופה זה איזשהו שיבוש שם או ריצה עם שם, שהתחיל כבר מהתקופה הערבית ועשה כמה וכמה וכמה סיבובים, עד שהגענו לשם העברי, גבעת התיתורה, שבו הוא מוכר היום. אתר הטבע היפה והראשי בתוך מודיעין עצמה. יש כמה וכמה אתרי טבע עירוני שפזורים סביב לעיר, שבסך הכל מוקפת באזורים ירוקים. לתושבים של מודיעין יש לאן לצאת בסגר, זה לא רע. תודה לאל, אכן יש לנו. ובמקרה הזה ספציפית, אנחנו עוסקים פה במקום שיש לו ייחוד גדול, בכל מה שקשור לתקופה המיוחדת שאנחנו נמצאים בה, ערב חג הסוכות. וההקשר בעצם הוא מתקשר לנוף שאנחנו רואים הישר ממולנו. והנוף הזה הוא הנוף בעצם והרים. של מעלה בית חורון, הדרך הראשית העתיקה. זו מעלה בית חורון של יהושע בן נון. קצת יותר למעלה. קצת יותר למעלה. אם אנחנו מסתכלים למעלה, מעלה ההר, אנחנו רואים איזה הר גבוה בולט שמימין לו ואדי. שם, על פי רוב החוקרים, שם זה האזור של השיא של מעלה בית חורון, המקום שיהודה המכבי זוכה בניצחונו הגדול הראשון, אבל מפורסם הרבה קודם לכן. בזכות יהושע, ואגב, לא הרחק מכאן, ישנו אותו מקום שאומרים עליו את הברכה. אבני אל גביש, אבני אל גביש, שאנחנו נעשה בהם נס אלוהי, שאחרי שהשמש עמדה והירח,
הרי האל ממטיר את האבנים על ראשי הנמלטים. נכון. ואותם אבני אל גביש, זה אחד המקומות הבודדים שאנחנו עוסקים ומברכים כשאנחנו רואים אותם, והם נמצאים לא הרחק מאיתנו. מה אתה אומר? כן. וואו, אתם ידעתם את זה? עכשיו, רק באמת כדי שנמקם את הצופים בבית שלא נמצאים איתנו כאן, אנחנו ליד העיר מודיעין, ומתחתנו הכביש שראינו, שקראנו לו מעלה בית חורון, זהו כביש 443. אמת ויציב. והפנים הם לכיוון ירושלים, אנחנו פונים מזרחה, וההרים הם כבר סדרת הר המרכזית. אנחנו בעצם רואים פה את המעבר מהגבעות של השפלה. כאן זה עוד השפלה, נגדיר את זה הנמוכה אל הבינונית, מיד אחרי זה גבעות השפלה הגבוהה, ואז אנחנו רואים את החומה של ההרים באופק, שזה כבר הרי בית אל והרי ירושלים. נכון. מה עוד מיוחד פה בתיתורה? אז בתיתורה יש לנו היסטוריה מאוד מאוד עשירה. זה בעצם אחד הטילים המרתקים ביותר שישנם במרכז ארץ ישראל. רצף התיישבותי לאורך כל התקופות שאנחנו יודעים. מה זה כל התקופות, ערן? כמה זה? למעלה מ-5,000 שנה. 5,000 שנה? למעלה מ-5,000 שנה, נכון. ואנחנו רוצים פה שרידים של כל התקופות האלה. מה אתה אומר? כאשר השרידים שמעניינים אותנו לצורך העניין הם שניים. האחד זה מצודה צלבנית יפהפייה שנמצאת מאחוריי. שעברנו לידה, עברנו לידה קודם. והיא מעידה משהו שקשור למה שאני אדבר עליו עכשיו. והדבר השני זה כמובן כל התקופה שקשורה לתקופת בית חשמונאי וכל מה שמסביב לזה. זה מעלה סוגיה גדולה. איפה מודיעין? מה זאת אומרת איפה מודיעין? פה! העתיקה. איפה מודיעין העתיקה? של מתתיהו, מודיעין של יהודה ושל כל שאר אחר. אנחנו מכירים את קברות המכבים שנמצא ממש מדרום לצומת שילת. אבל אנחנו לא כל כך בטוחים שזה באמת קברות המכבים. נגדיר את זה כך, ואחת התעלומות הגדולות, רגע, באמת. רגע, אבל זה לתוכנית של חנוכה. אחת התעלומות הגדולות שעוד נשארו, אבל הנה הנקודה המעניינת. מודיעין עצמה, יש לה עוד הרבה מאוד הקשרים חוץ מחנוכה. פה למשל, אחת הטענות זה שמודיעין, או מודיעים השני שלה, קידוש הלבנה, על פי אחת המסורות, קורה בגבעות שמדרום לנו, ומפה מתחילים להשיא את המסורות ומודיעים על... רגע, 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 ערן, אתה מכיר קצת את ירושלים, זה דברים שקורים בירושלים. קידוש הלבנה? כן, לא הולכים לסנהדרין וזה. כפר טוב. מכפר טוב שנמצא כאן? שנמצא בדרום מודיעין של אז היום. אז מה אנחנו מכירים מהסנהדרין? שמגיעים אל הסנהדרין, ואז צריכים העדים לעמוד לפניהם וכולי. נכון. אבל כל העסק מתחיל על פי אחת המסורות, יש להדגיש, אחת המסורות מפה. ערן, אמרת שיש לך כמה כובעים, ותכף המצלמה כבר מדלגת הלאה. תספר לנו מה עוד, איזה עוד כובעים יש לך? אז חוץ מזה, עוד משפט לטובת הנושא הקודם, יש לנו פה את הדרך העתיקה של מעלה בית חורון, והמדהים זה שיש כמה וכמה מקומות בתוספתא, במשניות שמדברות על מודיעין כנראה כמרכז של עולי רגל לירושלים. אופה. וזה מחבר אותנו כמובן לרגלים. לחג, לעכשיו. וזה מחבר אותנו לעכשיו. וואי. אז לכן החשיבות הגדולה. אחת הדברים המרתקים, כמות מדהימה של בורות מים שנמצאים פה, הרבה מעבר לצרוכת של יישוב נורמלי, מה שמעיד שכנראה היו פה באמת תחנה של עולי רגל. שהיו צריכים לעצור, להצטייד במים ומזון, ותושבי מודיעין היו אלה שעזרו להם בזה. תושבי המקום הזה, שאחת הטענות, אחת הסברות, שזהו מודיעין הקדומה, אבל יש גם כמובן מקומות רבים נוספים. אז בואו אנחנו כובע. צריכים לעשות פה פאוז, ואתה תחליף כובע. אנחנו בעצם עומדים עכשיו על דרך עולי הרגל מימי בית ראשון או שני לירושלים, ובעצם עשינו איזושהי אתנחתא בדרך אל העיר, כשאנחנו עוצרים לשתות מים בבורות שאנשי מודיעין הכינו לעולי הרגל. וערן, בינתיים החלפת כובע. כן. באחד הכובעים הנוספים של חיי, אני גם עוסק הרבה במחקר של היסטוריה צבאית בכלל, והיסטוריה של מלחמת העולם הראשונה בפרט. ומה שאנחנו רואים פה זה כובע של פרשים קלים אוסטרליים. אופה, זה כובע אוסטרלי מקורי? אכן. שלחמו כאן, בגבעה הזאת, ובגבעה שנמצאת מצפון לנו, לרבות אפילו מעשה גבורה, לאו דווקא של האוסטרליה, אלא דווקא של קצין סקוטי צעיר, שאפילו זוכה לצלב ויקטוריה. שמה זה צלב ויקטוריה? העיטור הגבורה הגבוה ביותר של חבר העמים הבריטי, המקבילה של אות הגבורה הישראלי. מה אתה אומר? ומקבל אותו על הקרב הזה, מה שהופך את האתר הזה לאתר די ידוע. אוסטרלים מגיעים לכאן? חופשים אותו? לא רק שהגיעו, אלא ממש ברחבה הזאת שאנחנו עומדים בה, קיימנו פה ב-2012 טקס גדול מאוד, עם פרשים על סוסים, כולם לבושים, לא כמוני, רק עם כובע, עם כל המדים. עם כל התלבושת. כן, ושמנו שלט גדול שם, שלימים מוחלף על ידי שלט יותר קטן. ערן, משפט סיום. משפט סיום, חבר'ה, אחת הפינות הכי מקסימות של מרכז הארץ, המון פריחה נפלאה פה בתקופה הנכונה, בחורף ובאביב, תגיעו. חנוכה שמח.
חג שמח, ערן, תודה רבה שהייתם איתנו, אבל אנחנו נשארים כאן בגבעת התורה, כיוון שיש לנו כאן אורח מאוד מיוחד, שיצטרף אלינו כדי לספר לנו קצת על חג הסוכות, ואני חייבת לשאול אותו שאלה. הרב חיים נבון. שלום, שלום. ממודיעין. אכן, אכן. תודה שהצטרפת אלינו. בשמחה, אתם באתם אליי. אנחנו באנו אליך ואנחנו עולי הרגל בדרך לירושלים. הרב חיים, מה נשתנה סוכות הזה מכל סוכות? את יודעת שבספרים כתוב שבסוכות יש ממד של גלות. כי אתה עוזב את הבית דווקא בחג האסיף, כשהמזווה מלא וגם הלב מלא נחת מכל יבול השנה המוצלחת. נכון. ואתה צריך לעזוב, לצאת מחוץ לבית ולגלות אל תוך הסוכה. והשנה יש לנו גלות הפוכה. אנחנו כן, לא גולים מהבית החוצה, הביתה. כן, אנחנו גולים מהעולם החוצה וסגורים בתוך הבית, והאמת שיכול להיות שזה אולי ההתנהלות הרוחנית שמתאימה לנו, כי אם בדורות קודמים הסכנה הרוחנית הייתה שאדם יהיה שבע רצון מדי בתוך ביתו, והיה צריך להכריח אותו לצאת החוצה לסוכה, אצלנו הסכנה היא אולי שאנחנו לא מספיק בבית, אנחנו בכל העולם. גם גיאוגרפית, אנשים הרי בסוכות בשנים קודמות היו נוסעים ליוון, נוסעים לאיטליה, נוסעים לכל מקום, לכל ברור, מקום, יש לא. ב-40 שקל כרטיס לאן שאתה רוצה. וגם מנטלית, אנחנו בכל העולם חוץ מאשר בבית. ביום שאנחנו מצלמים את התוכנית הזאת, קמתי בבוקר, נטלתי ידיים והלכתי לבדוק מה קרה בעימות הנשיאותי בין ביידן לטראמפ על נשיאות ארצות הברית. אני מודה שם היה הראש שלי. וכשאנחנו נאלצים בסוכות הזה להתכנס לתוך הבית, זה הגלות שלנו וזה אולי גם התיקון שלנו. כן, אתה אומר גלות, אבל בעצם זה חג שמדבר הרבה על שמחה. זה גלות במובן שלילי או חיובי? זה במובן של יש בזה מין קלות כשאתה משתחרר ממטען עודף, שחשבת שהוא חיוני לך ואתה מגלה שלא. וגם בסוכות הזה יש לנו הזדמנות, לא קלה, להשתחרר ממטען עודף של פיזור האנרגיה ועצומת הלב שלנו על כל העולם כולו. ואבות אבותיי גדלו בין היתר בקהילת פרנקפורט דה מיין, קהילה גדולה וחשובה בגרמניה, יצאו משם גדולי עולם והיא נודעה בכל העולם כולו. וכל הקהילה הזאת התכנסה לכמה רחובות קטנים. הגטו היהודי, שבלילה היו נועלים אותו ולא מרשים להם לצאת. ופעם אחד האצילים הנוצרים בפרנקפורט שאל זקן יהודי בעיר, תגיד לי, זה לא מעליב אותך שכל לילה נועלים אתכם בפנים? אז היהודי הסתכל עליו ואמר לו, זה לא שאנחנו נעולים בלילה בפנים, אתם נעולים בחוץ. אתם לא יכולים להיכנס. וזו השאלה, איך אתה מסתכל על זה? זה כמובן לא קל, ההתנסות של סגר לא קלה לכולנו. כן, תשמע, אתה אומר פה דברים שהם גבוהים לי, כי וואלה, אני שמחתי לצאת היום, ואני אשמח אם קצת ישחררו אותי שוב לעולם. והנה, אבל את רואה שההזדמנות שיש לך היום, זה שאפילו כשאת מדברת על תיירות וטיולים, את עושה את זה קרוב לבית. לא הייתה ברירה. אני בטוח ש... לא הייתה ברירה? את יודעת מה, אני בטוח שיש אפילו בין תושבי מודיעין שצופים בנו, אולי הצעירים שבהם, שלא מודעים לפינה הזאת שיש לנו באמצע העיר. הנה הזדמנות לטייל ליד הבית. במאה מטר של ליד הבית. קילומטר. מי שזכה וזה הקילומטר ליד ביתו, אז זה פינה יפהפייה ממש אצלנו. כמובן זה לא ניסיון קל, כולנו מנסים לעמוד בתקופה הזאת ככל יכולתנו, והנה אנחנו מוצאים גם דברים חדשים. אז איך אתה מציע לנו ליהנות מהגלות הזאת של הבית בחג הסוכות? זאת אומרת, איך בכל זאת אפשר לקיים פה את ושמחת בחגיך, יחד עם העבודה הנוספת שנתת לנו שזה ליהנות מהגלות הזאת? אז יש לי גיס שאומר, בלי קשר לקורונה, שיש מצווה ושמחת בחגיך, מה יעשה מי שלא שמח? הוא אומר, מכין אותו עד שיאמר שמח אני. Oh. אז זה לא יצא כל כך טובה, אני חושב ש... כחלק ממה שאני גם מצפה מעצמי, זה לשחרר ולדעת שזה המצב. כלומר, זה לא עומד להשתנות בשבוע הקרוב. אנחנו פה, ואנחנו בבית, עם ילדינו, ולהפסיק לחשוב על האלטרנטיבה שהיא לא ריאלית השנה, ולנסות למצוא סיפוק ועניין והקשר במה שיש לנו, לא במציאות שהיא לא קיימת. אנחנו לא ניסע עכשיו לעבודה, ולא ניסע לטיולים רחוקים. אוקיי, אנחנו אפילו פה... אפילו לא נעלה לרגל לירושלים. לא נעלה לרגל השנה לירושלים. אנחנו יודעים אבל ממקרה אחר של מגפה, שמוזכר בספר שמואל על דוד המלך, מגפת דבר קשה שהרגה 70,000 איש, שבסופו של דבר המגפה נעצרה כשהמלאך המשחית שהביא את המגפה הגיע לירושלים לגורן ערבנה היבוסי, ושם הקדוש ברוך הוא אמר לו תעצור, ודוד הלך והזדרז והקים שם מזבח והמגפה נעצרה. אנחנו עומדים, משקיפים על ירושלים, אנחנו
מקווים שעכשיו בחג הקדוש ברוך הוא יגיד למלאך המשחית הרף, בעזרת השם, בעיר קודשנו, בארץ קודשנו, נזכה גם לראות גאולות וישועות ושמחות. אמן ואמן. הרב חיים נבון, תודה רבה לך. תודה רבה ושיהיה חג שמח. חג שמח מאוד. אנחנו מכאן מגבעת תיתורה ממשיכים לעסוק בחג הסוכות. אתם יוצאים לפרסומות של כמה דקות בודדות. אנחנו בינתיים קופצים כבר לתחנה הבאה שלנו אל חווה אקולוגית שתדבר איתנו קצת על החיבורים שבין אדם לטבע. תישארו איתנו. חזרתם אלינו, ובזמן הזה של הפרסומות אנחנו הספקנו לעבור מגבעת תיתורה אל החווה אקולוגית חווה ואדם שנמצאת כמעט בתוך מודיעין. חיכה לנו כאן איציק, הבעלים, המייסד, ההוגה. שלום. שלום, שלום. מה שלומך? להתחיל זה כמעט לא כמעט במודיעין, זה במודיעין, mm-hmm. ואני לא הבעלים. אז מה אתה? אני מישהו שאוהב ואכפת לי. לא, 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 איציק, אנשים צריכים הגדרות יותר מדויקות. אני מנהל החווה, אבל זה שייך לעיריית מודיעין ולמשרד החינוך, לא שלי פרטי. אבל אתה הקמת את החווה הזאת. אני הייתי, כן. למה? מה זה בעצם החווה הזאת? תראה, האמת היא, חווה היא מקום שמתכלל הרבה מאוד וקטורים, הרבה מאוד רעיונות, הרבה מאוד מחשבות בחיים שלנו, לגדל משהו מאוד פרקטי ומעשי שקיים. אפשר לראות את זה מהמבנה הנפלא הזה שעומד כאן, mm-hmm. שהוא עשוי מאדמה, הוא עשוי מאדמה תחוסה. ומי בנה אותו? מי? ילדים, בני נוער. מה זה ילדים? ילדים, ילדים מבתי ספר, מגני ילדים, בני נוער, סטודנטים מהעולם, אפשר יהיה לראות אותם בהמשך פה mm-hmm. למעלה. וכל אלה יצרו. אם תסתכלו ונהפוך רגע את המבט שלנו, mm-hmm. אנחנו נוכל לראות איך משהו מתרחש מדבר. בוא נלך לראות. נתחיל לראות. בינתיים רק אולי נגיד לצופים שלנו שאנחנו מדברים פה על חווה שהיא בעצם מקום שבו חיים אנשים במשך כל השנה. נכון. ואתם גם מקבלים קבוצות שמגיעות ללמוד כל מיני לימודים שקשורים לאקולוגיה. אם נצטרך להכניס לתבניות. לקיימות. לקיימות, אוקיי. לקיימות. למרות שהשם שהוא חווה אקולוגית, אבל הבסיס שלנו הוא קיימות. וכן, יש פה היום 16 סטודנטים מהעולם, מכל העולם. שבאו לגור פה? הם באים לחמישה חודשים, ובמשך החמישה חודשים האלה הם עוברים פה תהליך נפלא של לימוד, של סיור בארץ, להכיר את הצפון, את הדרום, את ה... עושים עלייה לירושלים, ברגל. ברגל? הם חוטפים את מה שהם גידלו, והם עולים ברגל לירושלים. אתם בעצם אוכלים רק את מה שאתם מגדלים פה, נכון? לא, לא, לא. לא, אתם גם מביאים? אנחנו קונים גם מבחוץ, כי אין לנו את הפריבילגיה לאכול רק מה שאנחנו מגדלים, אבל אנחנו מגדלים לא מעט ממה שאנחנו צורכים. אבל אני רוצה להראות פה משהו מאוד בסיסי. קיור. קיור. אוקיי, מדהים. כל מקום יש קיור, נכון? אבל המים האלה רצים בצנרת ומגיעים אל הדבר הזה. ומה זה הדבר הזה? זה מכל שבתוכו קורה תהליך. אני לא אפרט אותו כי זה תהליך שלם שמתרחש. אבל מכאן הוא ממשיך אל המקום הירוק, ואתם יכולים לראות את הענבית הקטנה הזאת, וגם פשוש. אנחנו רואים שם ציפורים. אולי המצלמה תצליח לתפוס אותם. וכל אלה בפפירוס. המים זורמים דרך כמה נקודות תיאור, ובסוף הם יורדים לכאן. לבריכה, ווואלה חבר'ה, הריח פה סבבה לגמרי, זאת אומרת. ריח? ריח רגיל. אין ריח של שום דבר. לא ביוב ולא משהו שהוא לא נעים. ותחשבו על זה שבמקום רגיל, 50, 60 איש שאוכלים כאן, כל המים האלה הולכים אליו בסוף לביוב וזורמים לים או לאנשהו, למערכת תיאור. וגם מלכלכים את הים וגם עושים הרבה ריח רע בדרך, ואתם עם שלושה מיכלים וקצת מחשבה ייצרתם פה משהו אחר לגמרי. זו מערכות שעובדות, הן עובדות בכל העולם. ואתם יכולים לראות את המערכת הזאת, היא עברה טיפול, אז היא נראית כמו אחרי מלחמה. היי, איציק, יש פה בריכה. נכון. זה גם מהמים שראינו? זה מהמים שראינו. תראו את הנימפה היפהפייה. וואי. הבריכה נראית עכשיו כמו אחרי מלחמה, מכיוון שחבר'ה סטודנטים שוב, היו פה עם יחפים בתוך הבריכה והוציאו מעודף הצמחים שהתפתח כאן. זאת אומרת, עשו איזשהו תהליך של ניקיון. פה אנחנו בעצם מורידים חלק מהצמחייה. בפרק זמן של כלום זמן, המקום הזה יחזור לתפקד בחזרה ויהיה מלא בצמחייה לכל הגדות האלה מסביב לו. וזה מהמים ששטפו איתם ידיים ואת הירקות ואת הכלים. לחלוטין.
וכאן אנחנו ממשיכים אל העץ, שבעצם הוא היה הדבר, כשהגענו לכאן, היה פה את עץ השייזף המדהים הזה, ועץ השייזף הזה, מתחתיו, כל כך הרבה אירועים מתרחשים. מגני ילדים שיושבים פה במעגלים, והם שומעים סיפורים ודברים מופלאים. מגיעים לפה לשעת סיפור. לא, הם באים לפעילות שהם חורשים, זורעים, קוטרים, טוחנים. ילדי הגן חורשים וזורעים? לגמרי, עם חמור, בלי חמור, אמיתי לחלוטין. ובתוך הדבר הזה, לפני 20 שנה, זה בעצם היה הדבר הראשון שעשינו. זה ליצור עם את האבנים האלה ואת הפינת ישיבה. זה היה הדבר הראשון. זה מועצת השבט. זה מועצת השבט. זאת היא הגדרה טובה. איציק, מה עוד יש לכם כאן? אני שמעתי שאין לכם מזגנים, זה אמת? צריך מזגנים? האמת שמתחת לעץ לא. אבל מה עוד? איך אתם בונים? בוא אני אראה לך. כאן, תראו איזה יופי אפשר לייצר עם החומר הטבעי שקיים כאן. שום דבר מכאן לא הובא, זה אבנים של... מצאתם כאן ופשוט סידרתם. ביד גלגלנו אותם. טוב, זה לא כל כך פשוט, אבל כמה שנים אתם כבר כאן? 20 בערך. לפני 20 שנה הקמתם את המקום. נכון. תסתכלו על המקום הזה, זה בעצם מאגר מים. זה... מתחת לרצפת עץ יש מאגר של כ-100 קוב, והמים באים ממכלים שיש לנו לאורך מכל גג, וכולם מתנגזים לכאן, ומכאן אנחנו לוקחים. אנחנו גם לא מחוברים. לגמרי. אנחנו גם לא מחוברים לחשמל. אין לכם חשמל? אנחנו לא מחוברים לחברת חשמל. יש פה אנטנה, לא אנטנה, קולט. מערכת תאים וולטיים, זאת אומרת מערכת שעובדת עם השמש, היא מתרגמת את קרני השמש לחשמל, ובעצם החשמל הזה נכנס לסוללות, ומהסוללות הוא מומר ל-220, ויש לנו חשמל בכל המקומות, בעצם כל החווה עובדת עם 220 שבאים ישירות מתוך החווה. ומה אתם עושים בחורף כשאין שמש? בוא נאמר, אנחנו מצמצמים, יש לנו רשימה של אנשים ושאמרו שמי משתמש, כמה משתמש. אסור להכניס קומקום חשמלי, כי קומקום חשמלי צורך הרבה בבת אחת. אז מבשלים רק על אש. על אש. וגם הגז שפה אני כבר ראיתי ממקודם, זה גם בזכות הקומפוסט, נכון? יש לנו מתקן ביוגז. ביוגז. ביוגז, שמהביו, מהחיים, מהיצורים החיים, מהפסולת האורגנית יוצר גז בתהליך. זהו מוקד אדמה. לאן הגענו? וכל זה בנוי מהאדמה. האמת היא, רוב המבנים בחווה בנויים מהאדמה. וכשמסתכלים כאן, אפשר לראות כל המדפים, הכל בנוי מהאדמה. דרך אגב, כל השולחנות מעצים ממוחזרים. זה קבלן שנתן לנו עצים גסים של בניין, עברו עיבוד ותהליך. וכאן אתם יכולים לראות לדוגמה חרסיות, אדמות שונות שלקחנו מכל מיני מקומות. אתם עושים דוגמאות ולפי זה מחליטים איך אתם רוצים. כדי להבין איך הם מתנהגים. ומתוך זה יש הבנה. אז תחשבו, איזה דבר מדהים זה שאפשר לבוא למקום עם האדמה, עם האבנים, עם הצמחייה שקיימת, לבנות בית, על אמת, אמיתי. זהו, זה בית אמיתי ממש. זה בית אמיתי, זה בית אמיתי. יש פה עוד כמה דוגמאות נפלאות לבתים. בוא תראה לנו עוד קצת. גם כל האיתורים האלה והבקבוקים ששילבתם בבנייה כדי לעשות יפה, אבל זה ממש מיוחד. יש פה אבנים! יש פה פעילות ענפה של גני ילדים שאפשר לראות כאן מה הם מייצרים בתוך המקומות האלה. כאן עם הלבנים גם. אתם בעצם ממש מייצרים את הלבנים שאיתם אתם בונים, או שזה חלק מהפעילות? זה חלק מפעילות וחלק ממה שאנחנו בונים. אבל רוב הבנייה היא נעשית בקשקל. מה זה קשקל? שיטה, אני אראה לך בתוך איזשהו קיר של... שאיתו אנחנו מתרגלים עם אנשים. אתה שם לב שכל מה שאני שואלת מה זה, אתה מיד אומר שאתה יכול להראות לי. זה דבר שלא קיים בדרך כלל. אז אחד היסודות הבסיסיים של החווה היא רלוונטיות. הדבר, הבסיס הראשון זה רבגוניות. ההשראה שלי הייתה מהגבעות שנמצאים שם. הגבעה הזאת היא לא צריכה גנן שיטפל בה. גם בעוד 100 שנה, אם אף בן אדם לא יעלה עליה עם בולדוזר, נכון. היא פחות או יותר, האשחר יישמר והסירה תישמר. אבל אנחנו בני אדם, אנחנו לא גבעה. לא. אנחנו יכולים לקחת את הדפוס שקיים בטבע ולאמץ אותו הקרוב ביותר. מיקרופון, לא שומעים אותך. תגיד את זה עוד פעם. אוקיי, אנחנו צריכים לקחת את הדפוסים שיש בטבע. הם דפוסים חכמים. ולאמץ אותם הקרוב ביותר אל החיים שלנו. רבגוניות זה טוב. אבל רבגוניות היא מכנה משותף. זה אותו דבר במין האנושי. כשיש רבגוניות זה נפלא. אבל אם יש רבגוניות של הרבה אנשים עם דעות שטוחות,
ואין עומק בשיח, זה מה שקורה לנו היום. אנחנו מגבלים שיח מאוד רעשני, שלא מדבר על שום דבר. ולכן כל כך חשוב שכשאנשים מדברים על משהו, שיכירו את האחר, ושיכירו את הדעות שלהם עצמם בצורה עמוקה. אחרת, השיח הוא סתם ברמת פלקטים, כל אחד מרים את השלט שלו ועושה. אז החווה בנויה על רבגוניות ורלוונטיות. כל מי שמגיע לפה חש את הרלוונטיות. כי הוא הולך לשירותים, ואחר כך צריך לנקות את השירותים ולהעביר אותם לקומפוסט. זה לא הולך לביוב. אוקיי. תשימי לב איזה דבר נורא קורה לנו. אנחנו כל כך התרחקנו. הריח של הזיעה שלנו מגיל אותנו. לא חייבים דאודורנט, אבל זה אנחנו. איציק, תקשיב, אין לנו עוד הרבה זמן וזה כל כך מעניין. תגיד, אנשים יכולים לבוא לפה מתי שבא להם? הם צריכים לקבוע, בגדול יכולים לבוא... להיכנס לאתר, לתאם, ואפשר לבוא. להגיע לפעילות. ראיתי שיש פה ארוגות של אנשים ממודיעין שמגיעים לעבוד את האדמה אצלכם. אני חייבת אבל שתגיד לנו משהו, כי אנחנו דיברנו בתוכנית על חג סוכות, ובעצם על איך פעם בשנה, שבוע אחד, אנחנו יוצאים החוצה כדי להרגיש את הטבע. אתה בחג סוכות כל השנה. איך זה? את יודעת מה, אני אגיד לך שוב, חג סוכות בשבילי הוא הרבה יותר סימבולי מאשר סוכה עצמה. הרי מה זה סוכה? סוכה זה דבר הראי, דרך מסע. זאת אומרת, זה לא משהו קשיח, יש בו מעט מאוד רכוש, יש בו מעט מאוד חפצים. אנחנו לא מותנים על ידי החפצים, החפצים לא מדברים אותנו. הם כלי לשירותנו, הם סכך קטן, דרכו אנחנו רואים את הכוכבים, דרכו אנחנו מרגישים את הרוח, זאת היא סוכה. וזו סוכה הזאת, היא לא סתם סוכה שנתקעה במקום ונשארת גבוהה, היא חלק מתהליך של דרך. ואם היינו זוכרים את זה, אז החיים הם סוכה. החיים הם סוכות. ובתנאי שאנחנו באמת נשארים מודעים לשאלה המהותית שלנו כבני אדם. כי אם לא, אנחנו כל פעם צריכים להגיע לסוכות כדי לשים את הסכך, כדי לראות את הכוכבים. מה קבע ומה ערי. צריך לזכור, מה קבע ומה ערי. לגמרי. לגמרי, וגם אנחנו, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו חולפים. אני חושב שהתזכורת בעיניי, בשבילי, שאני בן תמותה, שאני עומד למות, משחררת אותי בצורה מדהימה. באמת. כי באמת מאפשרת לי איזשהו סד של זמן, איזשהו נגזרת של זמן שבתוכה אני יודע... צריך לתקתק. לא לתקתק, בתוכה אני צריך לנשום. לנשום. זה חשוב מה שאמרת. אנשים הפכו לתקתקנים מדי. כל העולם, אפילו אנשים שיוצאים לטייל, הם עושים רשימה, הייתי פה, הייתי פה, הייתי פה, למה? רגע תעצור, קח אוויר. אבל בו זמני תהיה גם, כשאתה בונה את הבניין הזה, תהיה בו בנייה. כשאתה ברווחה, תהיה ברווחה, אבל אתה צריך לנשום. כשאני אומר לבנות שלי, מה הדבר הכי חשוב? תנשמו. כל היתר שטויות ואבל, אם אתם נושמות. איציק, תודה רבה לך. זה היה מדהים, ומי שרוצה מוזמן להיכנס לאתר של חווה ואדם ולהגיע. תשמעו, אני חושבת שעבדנו על חג סוכות מכל כך הרבה רבדים, שכל מה שנשאר לי זה רק לאחל לכם חג שמח, חג סוכות שמח.